היום אנחנו לומדים מסכת יום הדף כפקימה. השיעורים השבוע מוקדשים על ידי ביל ושירה פיוטורניק לרפואת משל פיוטורניק, אילנה בת מרים. שתהיה לה רפואה שלמה. אנחנו מתחילים עכשיו, סיימנו עם משהו שרק אחר כך אמרתי שאני חייבת להדגיש. דיברנו על שאול המלך, כן? ערכנו השוואה בינו לבין דוד, והגמרא בעצם אמרה שהוא נענש בגלל שהוא מחל על כבודו, כן? ואז אומרים, כן, לפני זה היה משהו, כן, רציתי להדגיש, שנייה, טוב, דיברנו על, שנייה, טוב. ברח לי מהראש מה רציתי להגיד, אולי זה יבוא אליי, אבל זה יבוא לי. בעצם אנחנו סיימנו עם זה שהוא מחל על כבודו. ומצד אחד, כאילו, יש קצת בעיה כאן, כי אמרנו שהמלך, כן, אסור לו למחל על כבודו. מצד שני, דיברנו על כך, כן, זה בדיוק השורה לפני זה. בשורה לפני זה, מה אמרנו? שבעצם צריך שיהיה זה משהו מעניין, קופה של שרצים תלויה לו מאחוריו, למנהיג. כן? שבעצם לא יהיה, כן, יחשוב יותר מדי על עצמו. ואז הם אומרים, כמעט ההפך, כן? זה קצת שונה. עכשיו אנחנו פתאום אומרים שאסור לו למחול על כבודו. עכשיו, אם לא מוכלים על הכבוד, הרי זה לפעמים גורם לשחצנות. אז בעצם, לדעתי, הם מנסים להגיד שיש, צריך למצוא את האיזון. מצד אחד, לא לחשוב יותר מדי על עצמך, אבל מצד שני, להבין שאתה שליח של העם. אתה צריך, אם אתה שליח של העם ואתה המנהיג, אתה לא יכול למחול על הכבוד, כי זה גם לא הכבוד שלך. זה הכבוד של הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר, גם של העם. כאילו, ואז ראינו בדיוק מה שקרה, שאחרי שהקדישו אותו להיות, כאילו המליכו אותו להיות המלך, ואז אנשים התחילו לבזות אותו, הוא היה כמחריש, ואז ישר עולה עליו נחש המוני, וזה בעצם מסכן את העם בגלל המעשה שהוא עשה. עכשיו אנחנו נמשיך באותו רעיון, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוצדק, ובמקום עכשיו לדבר המלך, כן, תמיד בגמרא הם אוהבים להגיע לתלמידי חכמים, כי זה היה בעצם המלכים בימיהם, הם המנהיגים. כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונוטר כנחש, אינו תלמיד חכם, כן, עושים איזשהו רמז ספרותי לנחש עמוני, כן, ואומרים, אם הוא לא נוקם ונוטר כמו נחש, הרי הוא אינו תלמיד חכם. כלומר, אם מישהו מבזה את הכבוד של התלמיד חכם והוא לא עושה פעולת נקמה או נטירה לבן אדם הזה, הרי הוא לא נחשב לתלמיד חכם. שוב, זה מדגיש את החשיבות של שאסור, כאילו, אתה לא אחראי על הכבוד. כאילו, אם אתה רוצה למחול על הכבוד, אי אפשר כי אתה תלמיד חכם וזה בעצם כבוד השם שנפגע. אבל הגמרא אומרת, והכתיב, מה, איך אפשר, אנחנו לא מלמדים למקום ולמתור, הרי כתוב בתורה, לא תיקום ולא תיתור. אז אומרים, ההוא בממון הוא דכתיב, אומרים, זה רק בעניינים ממוניים, ולא כשמדובר על כבוד מישהו שפוגע בכבודך, בגוף, או בכבוד התורה, או משהו כזה, יש להבדיל. בואו נראה איך אנחנו יודעים. דתניא, כי כשמסבירים, מה זה נקימה, מה זה נטירה, ואני מניחה שזה ישמע מוכר, כי זה מה שתמיד מלמדים בבסיס, כשלומדים מה זה נקימה, מה זה נטירה, ומופיע ברש"י שם. איזו היא נקימה ואיזו היא נטירה? נקימה אמר לו השילני מגחה, אמר לו לאו. למחר אמר לו, הוא השילני קדומך. אמר לו, איני משלך כדרך שלא ישלטן. כן, הוא אומר, אם נקימה זה בעצם, הוא שואל, אפשר להשאיר, כן, משהו ממך, הוא אומר לו לא, ולמחר בדיוק ההפך קורה, והוא אומר לו לא, אני לא אשאיר לך כמו שאתה לא השארת לי. זוהי נקימה. ואיזו היא נטירה? אמר לו השילני קדומך, אמר לו לא. אז למחר אמר לו השילני חלוקך, כן, הוא שואל למשהו אחר, והוא אומר, אמר לו, הלך, איני כמותך שלא השארת אני, הנה כך, ותראה אני לא כמותך. כן, אתה לא רצית לתת לי משהו, אני לא אעשה כמו שאתה עושה, אני אשאיר לך. זוהי נטירה. Okay? אז בעצם מה רואים? כל העניין של נקימה ונטירה כאן קשור לעניין של ממון. Okay? ולכן, זה משהו אחר. עכשיו אומרים, רגע,
אז אתם אמרתם, אם זה צער הגוף, אז, אז חייבים לנקום בנתור. אם זה ממון, אסור. אז אם ככה הם שואלים, וצער הדגוף הלא, באמת, אם מישהו עושה משהו אלייך, מה, לא יכולה, אם זה בגופך, את לא יכולה, את חייבת לנקום ולנטור, כאילו לא, יש עדיין דין, נקימה ונטירה שאסור, איך אנחנו יודעים? ונאמר כאן בהתניא, הרי כתוב בברייתא, הנעלבים ואינם עורבים, ראינו את זה במסכת שבת, מי שנעלב ולא מחזיר, אוקיי? אינם עורבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, מישהו, כן, עושה שיימינג, והם לא, לא, לא משיבים. עושים מאהבה ושמחים בייסורים, כאילו הם עושים הכל מאהבה, הם לא נוקמים, לא נוטחים, לא כלום, הם שמחים בייסורים שמגיעים אליהם, עליהם הכתוב אומר, ואוהביו קצה את השמש בגבורתו. כאילו זה משהו שאנחנו רוצים לשאוף, שנגיע למצב הזה. מה הקשר ואוהביו קצה את השמש בגבורתו? זה הבסיס, מדרש מפורסם לגבי שני המאורות הגדולות, השמש והירח, ושניהם היו באותו גודל, והירח מתחיל להגיד, אבל זה לא יכול להיות שיש לנו שני מנהיגים, כן, שניהם באותו גודל, ואז מה הקדוש ברוך הוא? מעט את הירח, כן, והשמש נשאר בגבורתו. למה? כי הוא לא התלונן ולא אמר שום דבר. אז אם שקטים כמו שהשמש היה, הרי מה יצא בסופו של דבר? השמש יותר חזק מהירח. אז אם כן, מה אנחנו רואים? שתלמידי חכמים לא אמורים לנקום ולנטור ולהחזיר. אם מישהו אומר להם משהו, הכי טוב זה להיות בשקט. זה בדיוק מנוגד למה שראינו, כן, ולמשפט איך שפתחנו את הדף. אז אומרים, וזה משפט קצת קשה להבין, לעולם דנקלה בליבי. מדובר שהוא צריך לשמור את זה בלב. כלומר, אם מישהו עושה פעולה לתלמיד חכם משהו לא, לא יפה, הוא צריך לשמור את זה בלב, הוא לא יכול לנקום ולנטור, אבל הוא גם לא יכול לשכוח מזה. מה, למה זה קשה להבין? זה לא כזה קשה, אבל קשה להבין מה בדיוק המטרה כאן, לשמור את זה בלב. אז המפרשים מנסים להסביר, וזה מה שקצת קשה לי להבין, אבל הרעיון כאן, שאם הם שומרים את זה בלב, ורוב המפרשים מסבירים את זה ככה, אם, בוא נגיד, מישהו עושה לי משהו לא נכון, ואני שומרת את זה בלב, הרי זה ישפיע בסופו של דבר עליו, הוא יקבל את העונש איכשהו. כאילו אסור לי לפתוח את הפה ולהגיד, כן, ולעשות איזושהי פעולה. אבל בגלל שהוא פגע בכבוד התורה בעצם, אז צריכים לשמור את זה בלב, ולהניח שאם אני שומרת בלב, הרי זה יגיע אליו איזשהו עונש. חשבתי שאולי הכוונה כאן, כי שוב, קצת קשה להבין בעולם הממשי, כאילו שלא בעולם הטפיזי, אבל אני חושבת שהרעיון כאן, אם בוא נגיד אני שומרת משהו בלב, עכשיו כולנו יודעים שאם אני שומרת משהו בלב, קשה לי לא להביע את זה החוצה. כאילו כשאני אדבר עם אותו בן אדם, כן, אנשים מרגישים כשאני לא מרגישה בסדר עם משהו. כן, אם אני מצליחה להתגבר על זה ולעבור הלאה, אז אולי כן. אבל אם אני לא מצליחה, הרי זה יהיה ברור מה אני חושבת. וגם לו, גם לאחרים, כן, זה, יש לזה הרגשה, כן, ואז אנשים יחשבו עליו בצורה אחרת, כי אני לא עושה את זה בפומבי, כן, אני לא מודיעה בעיתונאות, או בכן, כל הדברים הגרועים שהוא עשה, אבל זה שאני שומרת את זה בלב, זה אומר שאנשים ירגישו, כן, מי ששומר את הדבר הזה, בוא נגיד את תמיד חכם, ידעו ש... הוא לא בדיוק מסתדר עם הבן אדם הזה, ועם הזמן זה ישפיע על הבן אדם הזה. אז זה יכול להיות דרך להבין את הדברים. בהמרבה, עוד שאלה אחרונה בקטע הזה, כל המעביר המידותיו מעבירים לו הכל פשעיו. כאילו אם מתגברים וכן, לא כועסים על מישהו, אז מה אומרים? הרי מעבירים לו הכל פשעיו. הרי זה נראה כדבר הכי חיובי בעולם. אז הנה אמרנו שהוא צריך לשמור בלב, אז שוב יש לנו קצת סתירה כאן, או סתירה גדולה. אז עונים, תבפייס ולא מפייס. אנחנו מדברים, אם הוא פייס אותך, או אותך, אז צריך לעבור על המידות, כן? ולהגיד, בסדר, אני עוברת הלאה. אבל אם הם לא מפייסים, כאילו הם לא מתנצלים, לא כלום, אז צריך לשמור את זה בלב. אז ראינו מרחב דעות כאילו אפשריות כאן, ו...
לסיכום, יש לנו כמה אופציות. אם מישהו מפייס את התלמיד חכם, הרי זהו, כן? צריך לעבור, כן, לעבור הלאה ולא לחשוב שום דבר רע נגד הבן אדם הזה. אם הוא לא מפייס, מעניין שמשתמשים בלשון לפייס, ודיברנו על הפייס אתמול, כן? אם הוא לא מפייס, אז צריך לשמור את זה בלב, אבל אסור להגיד את זה בקול רם. וכנ"ל לגבי ממון, גם אי אפשר לנקום ולנטור בכלל. אוקיי? אז זה מה ש... זה הסיכום. עכשיו אנחנו חוזרים למשנה. אם זוכרים, דיברנו על האם שניהם, כן, בזמן שהיו שניהם רצים, אם הגיעו בדיוק באותו זמן, אז מתחילים עם הצבעת אצבעות. וגם כנראה זה הדרך שעשו את הפייסות. כי הפייסות לא עשו עם פתקים, כמו שאנחנו חושבים, כן? עשו את זה גם ככה, אוקיי? ואז כתוב מה הם מוצאים אחת או שתיים. הם מוצאים אחת או שתיים אצבעות, ואז שוב בוחרים איזשהו מספר גדול, גבוה, ומתחילים לספור את האצבעות, וכשמגיעים למספר, הרי הם מקבלים את המשרה. אז מה הם מוצאים אחת או שתיים? אז השתי שתיים מוצאים אחת מבעיה. כאילו, אם אפשר להוציא שתיים, אז למה שואלים על אחד? כן, זה הזכיר לי, כשהייתי ילדה, אני לא יודעת מה קורה בארץ, כי לא גדלתי כאן, אבל אצלנו היינו עושים, כן, עם מי הולך ראשון למשחק, אז היינו שמים או אצבע אחת או שתי אצבעות, והיו סופרים אצבעות. עכשיו זה קצת מוזר, כי מי שמוציא שתיים מגביר את הסיכויים שלו לקבל. אולי היינו, אני לא יודעת למה עשינו את זה ככה, אבל למה לא כולם שמו שתי אצבעות. כן, בעיקרון זה מגדיר את הסיכויים שתתקבלי למשחק, אולי היינו צעירים מדי מלהבין את זה, אני לא, באמת לא יודעת. אבל בעצם כאן הם אומרים, כן, אם מותר להם להוציא שתיים, אז אפשר להגיד, עם שתיים, לא צריך לכתוב אחד, כאילו מי שחכם ידע שבוא נוציא שתיים, זה יגביר את הסיכויים שלי לנצח. אז אמר רב חיסדא, לא קשיא, קם בבריא, קם בחולה. בעצם רק אפשר להוציא אצבע אחד. למה כתוב שתיים? כי יש אנשים שחולים, שקשה להם להוציא רק אצבע אחד, כאילו אין להם מספיק שליטה על האצבעות, שלפעמים קשה להם להוציא שתי אצבעות, ולכן הם מוציאים, יכולים להוציא שתיים, אבל שתיים זה ליד זה, כך שזה ייראה כאצבע אחת, כן? ראינו כבר שאסור לשים אגודה, ונראה את זה שוב. והתניה, התניה הזה, זה חיזוק, אוקיי? אז, התניה, אחד מוציאים, שתיים הם מוציאים. כי אני רואה שאלה, כאילו, איך יכולים לעבור במקדש אם הם חולים? אז זו שאלה טובה, אני מניחה שזה סוג של מחלה שקצת קשה לו להשתלט על השרירים, שאלה אם זה חולי שמחשיב אותו לברמום, כאילו יכול להיות שלא. אוקיי? נראה גם שיש ויכוח, בהמשך הדף, אז טוב ששאל, יש ויכוח לגבי ברמום, האם ברמום יכול לעשות את תרומת הדשן. אוקיי? אז נגיע לזה. אז עכשיו הם אומרים, התניא, אז יש פרייתא שמוכיחה את זה. אחת מוצאים, שתיים הם מוצאים. במה דברים אמורים? בבריא. אבל בחולה, אפילו שתיים מוצאים, אז הנה ראינו שמותר. ביחידים מוציאים שתיים. לא רק החולים, יש גם עוד אנשים שחולים. בואו נגיד שכן, אנחנו חושבים שעושים את הפייס, שכל הכהנים מתקבצים בעיגול או משהו, והכהן באמצע והוא הולך מסביב, כן, לכל הכהנים. אבל כנראה יש מצב שהכהנים לא יושבים זה ליד זה, והכהן שהממונה, הוא עובר מאחד לאחד. אז אם הוא יושב לבד, הוא יכול להוציא שתי אצבעות, כי לא משנה, בכל אופן הוא רק יספור אותו פעם אחת. למה שהוא יוציא שתי אצבעות, אין לי מושג. אבל בעיקרון מותר כי, כי היחידים מוצאים שתיים, כי הוא לא יספר בטעות כשתיים. והם מונים להם אל אחד, כן? אבל בכל אופן, למרות שהוא מוציא שתיים, רק מונים אותם פעם אחת. והם מונים לו אל אחד, רק שנייה, מה זה הם מונים לו אל אחד? והתניא, הרי כתוב בברייתא, עכשיו הם מקשים על הלשון של הברייתא הזאת. כי כתוב בברייתא אחרת, אין מוציאים לא שליש ולא גודל, שליש זה האצבע השלישית, ולא הגודל מפני הרמאים. ואם מוציא שליש, מונים לו, גודל, אין מונים לו. Okay, כתוב כאן, אסור להוציא אצבע אמצעית, ואסור גם אגודל. אבל אומרים שאם הוא הוציא את האצבע האמצעית, בסדר, כאילו, כן, זה בסדר. אבל אם הוא הוציא את האגודל, לא מונים לו, Okay, לא רק שלא מונים לו, זאת אומרת, הוא פסול בכלל, זה כאילו יוצא מהמשחק, okay, כי הוא ניסה לרמות, אז הוא לא, הוא לא מקבל תור בכלל, ולא עוד אלא שלא כן ממונה בפקיע.
גם הוא מקבל מלכות ממי שממונה על הפקיע. נגיע למילה פקיע, אם זוכרים, ראינו את זה במסכת שקלים, נחזור לזה עוד מעט. מה הם מונים לו? אוקיי, אז עכשיו, מה הבעיה? כתוב, אם הוציא שליש, מונים לו. עכשיו זה נשמע שאם הוא הוציא גם אצבע שנייה וגם אצבע אמצעי, הרי, כן, מה הם מונים לו? אז זה נשמע, סליחה, לפני זה כבר התשובה. זה נשמע שמונים לו גם את האצבע וגם את האמה. אז אומרים, לא, מה הם מונים לו? נעמי, אחת. כאילו, אם הוא הוציא אצבע אמצעית יחד עם האצבע, אז בעצם אנחנו סופרים את זה בכל אופן, אוקיי? אבל לא סופרים את זה כשניים, סופרים את זה כאחד. מה ההבדל בין האמה לבין האגודל? כי שוב, אם האגודל דיברנו על זה אתמול, שהוא יכול להוציא אגודל וזרת ולנסות לרמות. אם זה אצבע אמצעית, זה לא בדיוק ייראה כשני אנשים שונים, אפילו אם אני מנסה להפריד בין אצבע שנייה לאצבע שלישית, קצת קשה לכן, זה לא ממש ייראה כשני אנשים שונים. אוקיי, עכשיו עוד שאלה על הברייתא. אז מה הם מונים לו? נעמי, אחת. כן, אז הכוונה, רק מונים לו פעם אחת. מהי פקיע? אמריו, מרדה. מרדה, אוקיי, מה זה מרדה? הגמרא לא יודעת. מהי מרדה? אמריו, פאפה, מיטריקה דטאיה דפסיק רשת. אנחנו מדברים על שוט של ערבי, זה, הם היו הסוחרים הערביים, היו להם כנראה שוט כזה, שהיו דפסיק רשת, כאילו היו, זה בעצם הפך, כן, הם היו חותכים את זה לחתכים, וזה כנראה הפקיע, זה היה סוג של שוט שהיו מכים, כן, אנשים. אז זה הממונה על הפקיע, לא כאות, כן, לא כבן אדם הזה. אמר אביי, כן, כי הוא ניסה לרמות במקדש. אז אמר אביי, אביי עכשיו מסביר. מראש הווה אמינא, אני חשבתי בהתחלה שכשכתוב הדתנן בן בוואי ממונה על הפקיע במסכת שקלים, כן, הוא אחראי על הפקיע, ואם זוכרים למדנו את זה במסכת שקלים, אמינא פטילתא, אני חשבתי שהוא אחראי על הפטילים במקדש, במנורה, כדתנן, כמו שמופיע במשנה. מבלי מכנסי הכהנים ומהם נהם, מהם היו מפקיעים בהם ובהן היו מדליקים, כאילו הרי מכינים, מהם מפקיעים, מלשון פקיע, ומהם כן לוקחים את הבגדים הישנים שלהם, ומשתמשים בהם להדליק את הנרות. אז חשבתי שפקיע זה קשור למפקיעין הזה, שזה קשור לפתילות. כיוון דשמענו רהד דתניה, ולא עוד אלה שלוקה מן הממונה בפקיע, אבל ברגע שראיתי את הברייתא הזאת, אמינא מאי פקיע נגדה. כנראה פקיע זה מי שאחראי על המלכות, מי ש... כן, השליח ביתין שמלכה את האנשים. מעשה ש... כן, זה אתימולוגיה, פינת אתימולוגיה להיום. מעשה שהיו שניהם שווים ורצים ועולים בכבש. מגיעים עכשיו לסיפור הממש מפורסם, של עוד מעשה שדומה למה שראינו במשנה, ונראה את הסיפור. תנו רבנה, מעשה בשני כהנים שהיו שניהם שווים ורצים ועולים בכבש. קידם אחד מהם לתוך ארבע עמות של חברו. לא בדיוק ברור מה הכוונה כאן, אבל כנראה כולם מסבירים שמה קרה, הוא הגיע לא לארבע עמות של חברו, אבל הוא הקדים, הוא קידם את חברו. עכשיו זה קצת שונה מהגרסה שהייתה במשנה. במשנה מה קרה? בואו נחזור שנייה. שניהם, איפה זה? אוקיי. כתוב, ודחה, מעשה שהיו שניהם שווים ורצים ועולים בכבש, ו... אחד מהם לא ניצח עדיין, ודחף אחד מהם את חברו כדי שהוא לא ינצח. כן, זה היה למנוע סיטואציה. כן? עכשיו, בסיפור הזה מה קורה? הם היו עולים, ואחד מהם כבר הגיע לסוף. זה איך שכולם מסבירים, שהוא הגיע, כן, הוא קידם אחד מהם לתוך 400 של חברו. זה לא בתוך 400 של חברו, זה בתוך 400 של סוף, כן, עד סוף המזבח. כי הוא עד סוף הכבש, כן, הארבע עמות האחרונות, אז הוא כבר ניצח. עכשיו, אם כבר ניצח, אין מה לעשות, אלא מה? נטל סכין ותקע בו לי בליבו. כאילו, כל כך רצה לנצח, והשני כבר ניצח אותו, אז הוא דקע אותו בסכין. וואו, זה חמור, כן? זה לא כמו לדחוף מישהו והוא נפל ושבר רגע, ואולי הוא סתם דחף אותו קצת ולא התכוון שהוא ייפול מהמזבח. כאן הוא לוקח סכין, שאלה טובה, כאילו מה הוא עושה עם סכין, יכול להיות שזה לשחיטה, משהו כזה, כן, כי הוא במקדש,
בכל אופן, זה לא המקום להשתמש בסכין בצורה הזו, הוא תוקע לו בליבו והורג אותו. בואו נראה מה קרה. עמד רבי צדוק במעלות האולם, כבשולי משקין כתבה היום דווקא על רבי צדוק, בפלשבק, באתר שלנו באנגלית, מי שמעוניינת, ובעצם עכשיו הוא, מה קורה? הוא עומד על מעלות האולם ואמר, זוכרים את המעלות שעולים לאולם, כן? בתוך העזרה, ואמר, אחינו בית ישראל שמעו, תשמע, הרי הוא אומר, כי יימצא חלל באדמה, שוב מה הוא מזכיר, עגלה ערופה, כמו ששאול הזכיר עגלה ערופה, הוא רצה לרחם על הגג ואמר, כן, על נפש אחת אנחנו עושים עגלה ערופה, על כל אלו, אחת כמה וכמה, כמה שמשיב עגלה ערופה בצורה אחרת, כתוב, כי יימצא חלל באדמה, ויצאו זכיניך ושופטיך, אנו, על מי להביא עגלה ערופה? על העיר או על העזרות? מי אחראי על העגלה הרופא בגלל שהכהן הזה מת עכשיו? האם זה העיר, ירושלים, או האם זה העזרות, כאילו המקדש? זו שאלה מאוד מעניינת, כן? מי אחראי? האם זה הכהנים, או האם זה העם מבחוץ, כן? מי גרם לבעיות האלה? כן, נחזור לזה עוד מעט. גאו כל העם בבחייה, כולם התחילו ממש לבכות. באביב של תינו, הוא מצאו כשהוא מפרפר. סיפור מסיים עם, משהו אפילו עוד יותר מוזר, זה לא היה מספיק חמור מה שקרה, עכשיו האבא של התינו, מעניין שקוראים לו תינו, זה היה כהן של זה שמת, או נראה שהוא עוד לא בדיוק מת, וזה שנדקר, והוא מוצא אותו כשהוא מפרפר, הוא עדיין קצת בחיים. כן, זה נשמע גם, מדברים על הלשון לפרפר, לגבי הקורבנות, יש כאן ממש את ה... כן, אנחנו בתוך המקדש, בדרך כלל משתמשים בסכין לשחוט את הבהמות, הבהמות מפרפרים כששוחטים אותם, וכאן במקום בהמה יש לנו בן אדם, זה כאילו שמה, הפכנו את האנשים להיות כמו בהמות, כן? אנחנו מנהגים כמו בהמות, לפי הסיטואציה כאן. אמר, הרי הוא, אז כמה האבא אומר, הרי הוא כפרתכם, אבל הוא ממשיך ואומר, כן, שמיטתו תכפר עליכם, ועדיין בני מפרפר ולא נטמעה סכין. הוא בעצם אומר, תוציאו את הסכין ישר כדי שהסכין לא יטמע טומאת מת. זה מה שמדאיג אותו ברגע שהוא רואה את הבן שלו הולך למות עוד שנייה, והוא מודאג מהסכין ומהטומאה, כן, זה די מוזר. ללמדך שקשה להם טהרת כלים יותר משפיכות דמים. הברייתא מסיימת עם, כן, המשפט הזה, מה רואים? יש להם כל מה שהם חושבים, כן, הכל לא, לא נכון, הם חושבים על הדברים, שמים אותם בכן הפרופורציה, היחס בין הדברים מוטעה לגמרי, אוקיי? טהרת כלים זה יותר חשוב משפיכות דמים, וכן הוא אומר, ורואים את זה גם בפסוק, כי עכשיו מצטטתי מבית ראשון ולא מבית שני, אבל וגם דם נקי שפך מנשה הרבה מאוד, מדובר על המלך מנשה לקראת סוף תקופת מלכים, עד אשר מילא את ירושלים פה לפה, אוקיי? עם אנשים שהוא הרג. אז כאן רואים סיפור, כן, מזעזע. אני רוצה להקריא לכם קטע מיוספוס, ורק שנייה אני אעלה את זה. יש קטע מאוד שמתאר, זה מזכיר לנו מה שדיברנו על השנאת חינם וכל זה, וגם כן, ההתלהבות הדתית כאן, שמונע מהם מלראות, כן, מה קורה מסביבם ומה ההשלכות של המעשים שלהם. וכאן נקרא מתוך תולדות מלחמת היהודים של יוספוס ברומאים דלת ובית, וכן יוסף במתתיהו, וכל שרי צבאות הרומאים סמכו המריבות האחים בקרב שונאיהם. Okay, הוא בעצם אומר, הרומאים עמדו שם ואמרו, איזה כיף שהיהודים רבים זה עם זה. כי מוצא שלה רע ורצו למהר לעלות על העיר, ולדברים האלו ענה אותם אספסיאנוס, דעו כי שגיתם מאוד, ואם תתנו להם ארוחה ימעט, אחרי כן, עם ארוכה, ימעט אחריכם מספר שונאינו. כאילו, הרומאים עמדו שם, מוכנים לבוא להילחם נגדנו. ואומר להם אספוסיאנוס, חכו כמה דקות, אל תיכנסו עכשיו, כי תאכל אותם אש המריבה, ובעוד האויבים הולכים וקלים איש בידי רעיהם, כי קמה עליהם כללה נוראה מלחמת אחים. טוב לנו להתבונן אליהם מרחוק ולשבת במנוחה. כי אין היהודים דואגים עתה להכין להם נשק, וגם לא לחזק את חומותיהם, ולאסוף להם חיל עוזרים, כן, הם לא, שוב, כן, מה שהם מנסים לעשות, זה הדברים הלא נכונים. עכשיו הרומאים עומדים נגדם, הם צריכים להכין את הנשק, אבל במקום זה,
רק חונקים הם איש את רעהו במלחמת האחים ובמחלוקות, וכל יום הם סובלים צרות ורעות נוראות, אשר גם בעלותנו עליהם וכבשנו, אותם לא נעשה להם כמוהם. כלומר, מה שהם עושים זה לזה, זה יותר גרוע ממה שאנחנו יכולים לעשות להם. כן, זה מזעזע לקרוא כזה דבר ולחשוב שזה באמת אולי כן מה שקרה, וזה גם כאילו אפשר להבין, כן, רואים את הקשר בין הדברים שהוא כתב ובין הדברים שמופיעים בגמרא, לגבי השנאת אחים וה, כן, והחוסר הבנה במה חשוב ומה לא חשוב. עכשיו הגמרא ממשיכה עם כמה שאלות על הדבר הזה. קודם כל שואלים, הם מעשה קדים, כן, מניחים עכשיו, עכשיו אני רואה את זה, אני רואה, זה נראה לי שתי גרסאות של אותו סיפור, כן, או שהוא דקר אותו או שהוא זרק אותו, ויכול להיות, אבל הגמרא רואה את זה ואומרת, לא, כנראה, זה שניהם אמת, שניהם קרו, השאלה, איזה מעשה קרה קודם? אז אומרים, אילם עד השפיכות דמים, אם השפיכות דמים קרה קודם, אז השתה, השפיכות דמים לא תקינו, פייסה, הנשפרה רגלו תקינו, לא הגיוני שקודם הוא מת, והם לא שינו שום דבר, כי זה מחזיר אותנו לשאלה של אתמול. לפי זה, הסיפור קרה פעמיים, פעם הראשונה הם לא שינו שום דבר. עכשיו, לא הגיוני שמישהו מת, לא היו משנים משהו ומתקינים פייס, ובפעם השנייה כשמישהו שבר רגל, אז הם תקנו פייס, זה לא הגיוני. אלא דנשברה רגלו קודם, אם נגיד את זה ככה, בכיוון תקינו פייס הארבע ממאי בידתי, כבר למדנו שאחרי שנשברה רגלו כבר התקינו את הפייס. אז לא הגיוני שנגיע למצב כזה שמישהו דוקר, מישהו אחר, כבר יש פייס. אז מה נגיד? אלא לעולם דשפיכות דמים קדים, זה באמת קרה ראשון. ומעיקר הסבור, וזה הכי מעניין לעומת מה שדיברנו אתמול, מעיקר הסבור אקראי בעלמה הוא. כן, אך, זה חד פעמי, לא יקרה כזה דבר במקדש שוב, אנחנו לא צריכים לשנות שום דבר, כן, זה איזשהו משוגע שעשה כזה מעשה, זה לא יקרה שוב. כיוון דחזו, אפילו ממילא עתו לידי סכנת הכינו רבנם פייסה. אבל אז ראו שקרה עוד מצב קצת דומה, לא בדיוק אותו דבר, לא צריך משוגע כזה כדי להיכנס לאיזושהי סכנה, יכול להיות אפילו מי שממש רוצה ודוחף את חברו, ואז מישהו נשבר רגלו, ואז התקינו את הפייס. וזה גם מלמד אותנו, כן, שצריכים, כן, לפעול מיידי, ולא להגיד, אה, זה חד פעמי, זה לא יקרה שוב, כן, לצערנו אנחנו ממש מכירים את המצב. אמר רבי צדוק במעלות העולם ואמר, שוב אנחנו בתוך אותה ברייתא, בואו נצטט עוד משפט ונדון בו. אחינו בית ישראל שמעו, הרי הוא אומר כי נצא חלה באדמה, אנו עמי להביא על העיר או על הזבות. אז יש כמה שאלות. אחד, ירושלים בת עטוי העגלה ערופה היא? כאילו, ירושלים זה לא עיר שמביא עגלה ערופה. והתניא הרי כתוב בברייתא, 10 דברים נאמרו בירושלים, וזו אחת מהם, הם לא סופרים את כל 10, אבל אחד מהם זה אינה מביאה עגלה ערופה, אז איך הוא יכול להגיד מי מביא עגלה ערופה, העיר או הזרות? הרי ירושלים פטור מעגלה ערופה. ועוד, יש עוד בעיה, לא נודע מי היכה הוא כתיב, כאילו מה כתוב בעגלה ערופה? זה במצב שלא יודעים מי אחראי, אבל כאן יודעים מי הרג, יש את הבן אדם שהרג אותו, כאילו זה לא, זה ממש לא דומה לעגלה ערופה. והנודע מי היכה הוא, אלא כדי להרבות בבחייה. הוא סתם רצה שאנשים ייקחו את הדבר הזה ברצינות. הוא רצה לגרום להם לבכות, ולכן הוא אמר את הדבר הזה. עכשיו, אני מבינה את זה יותר. אני חושבת שהכוונה שהוא רצה שהם יבכו, למה אנשים רוצים שאנשים יבכו? כי הוא רוצה שהם ייקחו אחריות. והוא בעצם בא להגיד, נכון שיש איזשהו משוגע כאן, שנכנס למקדש עם סכין, ודקר מישהו אחר כי הוא כל כך התלהב ורצה. זה נכון. אבל כפי שכולנו יודעים, ילד שגדל ככה, זה בעיה של החברה, כן? ואז השאלה של רבי צדוק זה בעיה של החברה של הכהנים, או זה בעיה של החברה של כולם מחוץ למקדש? מי אחראי, וזו שאלה, כן, פנטסטיק כזה, כאילו מי אחראי על האסון שקרה, כן? זה באמת בעיה כאן, ומי גרם לבעיה הזאת? בא אביו של תינוק ומצאו כשהוא מפרפר, אנחנו ממשיכים בדיון בברייתא, אמר הרי הוא קפח אתכם ועבדיים בניקיים ללמדך שקשה להם תהרת כלים יותר משפיכות דמים. היא באה אליו. עכשיו שואלים שאלה מאוד יפה. שפיכות דמים הוא דזר, אבל תהרת כלים כדקיימה קיימה. האם הכוונה כאן שהם גרועים בשפיכות דמים? תהרת כלים, כאילו לא אכפת להם משפיכות דמים באופן כן קיצוני, התארת כלים זה כרגיל, זה רק בהשוואה
כי שפיכות דמים בשבילם זה כלום. או דילמה שפיכות דמים כדקיימה קיימה, האם שפיכות דמים, הם מקפידים על שפיכות דמים כמו שאנשים רגילים מקפידים על שפיכות דמים. אבל טהרת כלים היא דחמירה, אבל הם אבסורדים לגבי טהרת כלים שאין דבר חשוב מזה. כאילו איפה כן, האם, מה הממוצע ומה הקיצוניות? האם הקיצוניות לגבי טהרת כלים, שזה הגיוני גם, כי אנחנו מדברים על הצדוקים, וכן, כל התקופה הזאת הם היו קצת אובססיביים לגבי טומאה וטהרה, אז האם זה העניין שהם אובססיביים לגבי טומאה וטהרה, ושפיכות דמים גם מקפידים, אבל לא כמו טהרת כלים. אז תשמע, בוא נאמר מכאן, מתכנס לבלי תלמודה וגם דם נקי שפך מנשה, שמע מינה שפיכות דמים ודזר וטהרת כלים כדקיים הקם. כנראה, טהרת כלים נשאר איפשהו בדרך כלל. השפיכות דמים זה מה שהוזילו לגמרי. וזה בגלל שהם ציטטו את הפסוק לגבי מנשה שפיכות דמים, ומשם אנחנו יכולים ללמוד שזה הייתה הבעיה שלהם, ולא שהם היו בצורה קיצונית, כן, התייחסו לטהרת כלים בצורה קיצונית. עכשיו אנחנו, אז זה סוף הסוגיה המאוד מעניינת הזה, מעוררת מחשבה לגבי כל מיני דברים, אז אני אשאיר את זה לכם, לקחת את זה לאן שאתם רוצות. עכשיו אנחנו מתחילים עם עוד נושא. אוקיי, אני אקריא קודם את הפסוקים, כשכתוב בתחומת הדשן בפסוקים, ויקרא פרק ושמתי את זה בדף גם, פסוקים ג' וד', ולבש הכהן מדיובד ומכנסי בד יובש על בשרו, דיברנו על הפסוקים האלו, יש משהו חסר כאן, כתוב רק, כן, המדיובד ומכנסי בד, אוקיי? ולא כתוב, כן, זה רק שני בגדי כהונה ולא כל הבגדי כהונה. והרים את הדשן אשר תאכל האש את העולה על המזבח ושמו אצל המזבח. ועכשיו הוא שם שני בגדים אלו, שאלה אם הוא שם כל ארבעת הבגדים או רק שניים, זו שאלה. והוא מרים את הדשן, ואז כתוב הוא פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים. עכשיו הוא פושט בגדיו, מחליף בגדים, והוציא את הדשן מחוץ למחנה המקום טרוב. אז הוא מוציא את הדשן, הוא לוקח את הדשן, כאילו הרימה גדולה יותר, ומוציא את זה מחוץ למקדש. אז שתי פעולות שונות, אחד זה תרומת הדשן, אחד זה נקרא הרמת הדשן. אז תנו רבנן, הוא פשט ולבש בגדים אחרים והוציא את הדשן. שומעני כדרך יום הכיפורים, שפושט בגדי קודש ולבש בגדי חול. כן? כהן גדול ביום הכיפורים, זה לא שהוא לבש בגדי חול, אבל הוא בעצם, כן, הוא פושט, רק שנייה, הוא פושט, יום הכיפורים, כן, פושט ולבש, כן, אני חושבת שהכוונה כאן שהוא מחליף בגדים מקדושה אחת לקדושה אחרת, כן, שמונה בגדים לארבעה בגדים ולהפך. תלמוד לומר, כן, אז היינו חושבים שאולי הוא לובש ממש בגדי חול, כאילו אין לכהן הדיוט עוד בגד כהונה, כאילו לכהן גדול יש שתיים ביום הכיפורים, לא אין, אז כנראה הוא לובש בגדי חול כדי להוציא את הדשן. תלמוד לומר, כאילו היינו חושבים, תלמוד לומר, הוא פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים. מקיש בגדים שלובש לבגדים שפושט, כי יש הקש ביניהם, מה להלם בגדי קודש, אף כאן בגדי קודש. זה צריך להיות בגדי קודש, אז מה זה אחרים? אם כן, מה תלמוד לומר אחרים? פחותים מהם, אז בגדים פחותים יותר. כלומר, שהם כבר לא במצב הכי טוב, כן? יש לנו בגדים, אותם בגדים, אבל אחד כבר לא נראה טוב, ואחר שני, כן, נראה חדש יחסי. ומה הסיבה? נגיע לזה עוד מעט. רבי אליעזר אומר, אחרים והוציא. הוא דורש, ולבש בגדים אחרים, והוציא. אז הוא מחבר בין אחרים והוציא, לימן על כהנים בעלי מומים שקשרים להוציא הדשן. עכשיו, זה לא תחומת הדשן שדיברנו מקודם, אלא זה הוצאת הדשן. כנראה להוצאה, אמרתי שנגיע לבעלי מומים, הם לא יכולים כנראה לעשות הרמת הדשן, אבל בעלי מומים יכולים לפי רבי אליעזר לעשות הוצאת הדשן. הם קשרים לפעולה הזאת. אז בואו ניכנס לגוף העניינים. אמר מה, אחרים פחותים מהם. כי דתן נדבר רבי ישמעאל, דתן נדבר רבי ישמעאל. בגדים שבישר בהם קטירה לרבו, לא ימזוג בהם כוס לרבו. הבגדים שלובשים במטבח זה לא אותם בגדים שיוצאים איתם כן להיות מלצר בסעודה. כן? בתוך המטבח, מתלכלכים כל הזמן, כן? ראינו סוגיה, את הסוגיה הזאת בעבר, כן? זה היה במסכת שבת דווקא. אז בעצם לכל עניין יש בגד, וחשבתי שזה מעניין, כי אנחנו מדברים על הכהן גדול, כן? ויש בגדים מיוחדים שהוא לובש ביום כיפור, בעבודות יום כיפור, בשאר העבודות. הבגדים מאוד מאוד חשובים כאן, כן? ומשחקים תפקיד. כל בגד מסמל משהו. אז מי ש... אז הוא שם בגדים
מלוכלכים יותר, כי הוא עושה פעולה מלכלכת, כן? שזה לא כמו, כן, הוא לא רוצה ללכלך, לא רוצה ללכלך את הבגדים היפים שלו, ולכן הוא שם בגד אחר כדי להוציא את הדשא. עכשיו אמר ריש לקיש, השאלה עכשיו לגבי, עכשיו רבי אליעזר אמר, ואני אמרתי ספציפית, הוא מדבר על הוצאת הדשא, בעלי מומים קשרים להוצאת הדשא. ותנא קמא חושבים שלא, כי כל אחד דורש את הפסוק ללמד משהו אחר. עכשיו אנחנו לומדים שיש מחלוקת ריש לקיש ורבי יוחנן, האם רבי אליעזר אמר את דבריו גם בהרמת הדשן או רק בהוצאת הדשן? אז אמר ריש לקיש, כמחלוקת בהוצאה, כך מחלוקת בהרמה. גם הרמת הדשן מותר על ידי בעלי מומים. אז זה מחזיר אותי לשאלה ששאלת מקודם, בצ'אט, שבעצם לפי דעתו, לפי רבי אליעזר, בעלי מומים יכולים גם לעשות הרמת הדשן. ואז נראה מה בדיוק המחלוקת, רק נתחיל את זה היום, את העניין הזה. רבי יוחנן אמר מחלוקת בהוצאה, אבל בהרמה דברי הכל עבודה היא. כל השאלה כאן האם הרמת הדשן נחשבת עבודה, או זו פעולה טכנית שחייבת להיעשות, אבל זה לא ממש עבודה. Okay? הוצאת הדשן ברור שזה עבודה, אנחנו צריכים להוציא את כל האפר הזה מהמקדש. אבל הפעולה הסימבולית שאנחנו עושים, כי אמרתי לכם כבר, שהרמת הדשן זה רק קצת אפר, ושמים את זה ליד המזבח ברצפה שם. זה לא כזה ממש לנקות, כי זה רק קצת, זה סמלי. אז האם זה נחשב עבודה? ואם כן, בעלי מומים לא יכולים לעשות, או אם זה לא נחשב עבודה, ואם כן, מותר לבעלי מומים לעשות. אז מה הייתה מדריש לקיש? אמר לך, איסה כדעת העבודה היא, יש לך עבודה שקשרה בשני כלים? הוא לומד את הפסוק הזה כפשוטו, רק שני כלים שלה, כי הוא רק לובש שני בגדים, כן? מידו בעד ומכנסי בעד, ולא כתוב את השאר. אז אם ככה, אין עבודה שקשרה בשני כלים, אז כנראה זה לא עבודה. ורבי יוחנן מסביר, גלי רחמנה בקטונת ומכנסיים, כאילו כתוב הפסוק לגבי הקטונת והמכנסיים, והוא עדין למצנפת ואבנת. הם דיברו על שתיים, אבל הכוונה, כל הבגדים הם רק הזכירו שתיים מתוכם, אבל ברור שלובש את הכל, וברור שזה עבודה. ומה שנהנה, אז למה הוא רק הזכיר שניהם לפי רבי יוחנן? מידו בעד הוא דורש ככה, מידו כמידתו, צריך לעשות את הקטונת בדיוק כפי המידה של הכהן. מכנסי בעד, לחידתניה, מניין שלא יהיה דבר קודם למכנסיים. מכנסיים זה הבגד הראשון שצריך לשים, שנאמר הוא מכנסי בעד יובש על בשרו. ולכן מזכירים את זה כדי להגיד, זהו יובש על בשרו, זה צריך לגעת בבשר ראשון. זה הדבר הראשון. כן, כאן אפשר לחשוב קצת על, כן, איך מלבשים בבוקר, האם אתם תמיד מלבשים באותה דרך או לא, כן, לפי הסדר. אם יש חשיבות לסדר שבו מלבשים, אוקיי? אז זו שאלה שרואים שהחשיבות, כן, הסדר חשוב לפי רבי יוחנן, וזה זה השליבה שמזכירים את זה בפסוק. וריש לקיש, מידו כמידתו, מאיפה הוא לומד את זה? מדאף כרחמנה בלשון מידו. עכשיו, מידו בעד זה מדבר על הדבר, כאילו גם על משהו לובש, שזה רק הקטונת, וגם המכנסיים עוד כן, בהמשך, אבל הלשון מידו בא ללמד על המידה שזה צריך להיות כמידתו. שלא יהיה דבר קודם למכנסיים, מאיפה הוא לומד את זה? מהמילים על בשרו נפקה, לאו דווקא מהמכנסיים, אבל זה שכתוב על בשרו זה נוסף. אז שניהם לומדים את אותם דברים, לגבי שני הדברים האלה שרבי יוחנן למד ריש לקיש למד מדברים אחרים, כאילו ממילים ספציפיים בפסוק, אבל עדיין חושב שזה רק שני בגדים. נסיים עם הצעה, נתחיל את זה עכשיו, נמה כתנאי. אולי נגיד שהמחלוקת ביניהם זה מחלוקת תנאים. על בשרו, עכשיו נראה שלוש גישות, אבל רק שניים מתוכם יהיו חשובים לענייננו. או בעצם אחד זה רק תגובה לאחד מהם. על בשרו, מה תמוד לומר ילבש? הרי ברור שאנחנו מדברים על לובש, וגם כתוב, ולבש הכהן, מידו בעד, ומכנסי בעד ילבש על בשרו, יש כפילות כאן, כן, גם את זה ראינו מקודם, המחלוקת הזאת, להביא מצנפת ואבנת להרמה. מכאן לומדים שאבנפת ומצנת צריכים, כן, גם אותם צריכים כשמרימים את הדשן, זה נשמע בדיוק כמו רבי יוחנן, זה עבודה, וצריך את כל ארבעת הבגדים. אז היובש הנוסף בא להגיד גם צריכים את כל השאר, דברי רבי יהודה. אז זה תואם את שיטת רבי יוחנן. רבי דוסה אומר לרבות בגדי כהן גדול ביום הכיפורים. עכשיו, לא חשוב מה הוא אומר, עצם זה שהוא לא מסכים עם רבי יהודה בעניין הזה, מוכיח שכנראה הוא סובר כריש לקיש, שלומדים את זה כפשוטו, רק שני בגדים, ואז מה הוא לומד מהמילה יובש? משהו אחר, שבגם זה למדנו,
שבגדי כהן גדול ביום הכיפורים, שקשרים לכהן אדיוט אחרי שהוא מסיים את עבודתו, עם בגדי לבן ביום הכיפורים, כהן רגיל יכול להשתמש בבגדים האלו. אמר רבי, שתי תשובות בדבר, יש לי שתי קושיות נגד. חד עד אבנתו של כהן גדול, לא זהו אבנתו של כהן אדיוט. הרי הכהן גדול וכהן אדיוט לא לובשים את אותו אבנה, ואם כן, אי אפשר להשתמש בבגדים של הכהן גדול ביום הכיפורים, זה לא אותו אבנת. אז אי אפשר להגיד שכהן אדיוט יכול לבוש, כי זה לא אותם בגדים שהוא לובש, כן? זוכרים את כל הדיון, האם החגורה שלו, האבנת, היה אותו דבר או לא אותו דבר. ועוד בגדים שנשתמש בהם קדושה חמורה, תשתמש בהם קדושה קלה, אי אפשר להגיד כך, כן? הרי הם היו ליום הכיפורים, עכשיו נשתמש בהם לכהן אדיוט ביום רגיל, לא הגיוני, כן? מעלים בקודש ולא מורידים. אלא מה אתה מלום היובש? לרבות את השחקים. מלמדים שאפשר להשתמש בבגדים שחוקים לפעולה הזו, זה מה שזה בא ללמד, אוקיי? בובל רשי אומר שלא יהיו מקוראים, אבל כן, וזה לומדים ולא משהו אחר, ואז נראה מחר, כן, אנחנו מנסים, אנחנו נמשיך קצת עם העניין הזה, וננסה להבין האם המחלוקת שלהם, עכשיו זה הוצג עם נמה קטנה, בדרך כלל זה הצעה שדוחים בסופו של דבר. אז כרגע הם חושבים שזה מקביל למחלוקת רבי יוחנן ורבי לקיש, האם הוצאת הדשן זה עבודה או לא עבודה, כי זה קשור, האם צריכים כל ארבעת בגדים או לא. וזה נסיים להיום, ומקווה שיש לכם דברים, חומר למחשבה היום מכל מה שלמדנו, וניפגש מחר.